שבוע טוב חברים יקרים, תודה רבה שאתם מצטרפים לעוד סרטון כאן בערוץ. כמו שאתם יודעים, אנחנו חווים תקופה של ירידות די משמעותיות, ה-SNP נחתך מה-C שלו מלפני חודשיים פחות או יותר. אפילו פחות, תכלס אנחנו באוגוסט, אז זה רק חודש אחורה, כלומר אנחנו באיזושהי תקופה שהרבה אנשים הפסידו על הנייר לא מעט כסף, ביניהם אה, כולל אותי, והיום אנחנו ננסה להבין איפה יש הזדמנויות או הזדמנות אחת ספציפית שמהבוקר עברתי על הנתונים, אני גם אשמח לשמוע מכם בתגובות מה אתם חושבים, אבל אנחנו נעשה סקירה על מניה שבאמת איבדה גובה בשבוע האחרון אחרי הדיווח שלה, ובגדול יש שם את כל הדברים שאני אוהב, בהתחלה הסתכלתי עליה באור טיפה יותר שלילי, כשהיה לי עכשיו את הזמן באמת לה להריץ קצת מספרים, אני בסך הכל אוהב את מה שאני רואה ובסבירות מאוד מאוד גבוהה, לא מתחייב על זה ב-100% אבל בסבירות מאוד גבוהה אני אפתח שם פוזיציה לאורך השבוע הקרוב. בעצם כשאני פותח פוזיציה אז בדרך כלל אני עושה איזשהו משחק כיסאות כזה, כלומר תחשבו על האסטרטגיה שלי, בגדול היא תומכת ב... לא לבצע יותר מדי פעולות, לא לשנות את הרכב התיק יותר מדי. וגם כשאני נכנס לאיזושהי עסקה, זה כבר לא מעניין לי להיכנס עם סכומים שהם מאוד מאוד נמוכים, של נגיד כמה מאות או כמה אלפי דולרים בודדים. לכן אני בעצם עושה איזשהו שיפט בתוך הפורטפוליו, שאני בעצם אומר, אוקיי, במניה הזאת לא בהכרח טעיתי, יכול להיות שהדברים שם ימשיכו ללכת לפי התוכנית, אבל התפנה בעצם, התפנתה איזושהי הזדמנות אחרת. כלומר, נפתחה, יותר נכון להגיד, איזושהי הזדמנות אחרת. המניה הזאת נראית הרבה יותר שיש לי פה, ואז יש איזושהי דילמה, האם שווה אה, להעביר את הכסף בשולחנות פוקר ב לשולחן ששם הקלפים נפתחים יותר לטובתנו. תחשבו על האסטרטגיה, זאת. בעצם אנחנו משחקים על כמה שולחנות, ואנחנו גם תכלס לא צריכים להיות צודקים בכל השולחנות, כן? שולחנות זה כאילו איזושהי אנלוגיה לפוזיציות בחשבון המסחר שלנו. אז בקיצור, זו המחשבה, כשאני רואה הזדמנות במקום אחר, אני יכול לשקול להעביר ממקום בינוני יותר למקום טוב יותר. והיום אני אחלוק איתכם בעצם את כל המחקר הזה. לפני שאנחנו נמשיך קדימה, קודם כל, אם אתם נהנים מתכנים שקשורים לשוק ההון, מחפשים להרחיב את הידע שלכם בנושא, אתם מוזמנים להירשם לערוץ. במידה וכבר עשיתם את זה, רק תוודאו בבקשה שאתם לוחצים על כפתור עליי כדי שהערוץ הזה יתקדם עוד יותר. אנחנו כרגע על 24,600, שזה מספר מאוד גדול והרבה מפרגנים עליו, אבל אני מרגיש שאפשר יותר, ובגלל זה אני עדיין ככה עם הלקאה עצמית ולא הכי מבסוט על הישגים שלי, כי באמת שאפשר יותר, וזה תלוי, לבד אני לא אצליח לעשות את זה, אז אני חייב או שתפרגנו בלייק, אם אתם ממש אוהבים, תשתפו עם החברים, ותירשמו לערוץ, ככה אנחנו נגדל, יהיה לי יותר קל לייצר עבורכם תכנים יותר טובים והכל. וכמובן, אני מזכיר שכל מה שתשמעו היום בסרטון היינו מהווה תחליף לייעוץ השקעות, תעשו את המחקר שלכם, תשקיעו לפי מה שאתם מאמינים בו, או שתיקחו ייעוץ מאיש מקצוע שיתאים הכל לפי הצרכים האישיים שלכם. וזה אתם רואים בסך הכל בעלייה של כמעט 13% מתחילת שנה, מחק כמה אחוזים נכבדים מהשיא שאליו הגענו בערך ב-16 ליולי, קרוב מאוד ליום הולדת שלי, אז אנחנו בערך בחודש של תיקון צ'י קטן, הימים הראשונים של השבוע שעבר היו מאוד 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 קשים, אבל שימו לב שגם התאוששנו מאוד מהר, כלומר ה-SNP נתן איזשהו זינוק בחזרה למעלה, והרבה מניות שמרכיבות אותו נתנו זינוק כמובן הרבה יותר משמעותי מזה, כמובן שגם בתיקון הזה נתקלתי במצבים לא נעימים, שאנשים שפשוט... פשוט לא עמדו בלחץ, ראו שהכסף על הנייר יורד בצורה הרבה יותר חדה ממה שהם ציפו. זה בדרך כלל אנשים שישבו כבר איזה שנה בחוץ וראו את השוק עולה ועולה ועולה, ואמרו לאיש, לא, לאישה, החודש אני נכנס, אבל משהו נכנס בעבודה, משהו עם הילדים, הם דחו את זה. החודש אני נכנס, כי זה רק עולה. החודש אני נכנס, וכל פעם החיים טיפה הפריעו להם, ולא היה להם זמן אה, לפתוח את החשבון, או לא היה להם את המזומן פנוי, ועד שהם נכנסו הם מרגישים שדווקא הם, דווקא אותו בן אדם מפיל את כל העולם, ובגלל אותו לחץ, בגלל אותם מספרים אדומים, יש אנשים שנכנסים עם סכומים מאוד מאוד גדולים, נכנסו עם 200, 300, 400 אלף שקל, רואים אחרי שבוע, אחרי חודש, שהם נחתכו ב-30, 40, 50, 100 אלף שקל, כל אחד לפי האגרסיביות שלו, ואם יש כאלה שממונפים אז בכלל, ואז הם אומרים בואנה זה רק בחודש, תחשוב מה יהיה פה אם אני ממשיך עוד חצי שנה, אני שורף את כל הכסף, אבל זה לא עובד ככה, דווקא השבוע האחרון היווה אה, לנו כל מיני נקודות כניסה מאוד מאוד מעניינות, אז תחשבו על זה. אז היום אנחנו בסרטון הראשון לשבוע אנחנו הולכים לנתח את מניית Airbnb, הטיקר סימל שלה הוא ABNB. עם המניות שאני קונה, בעיקר בשנים האחרונות, אני אוהב לשמור על זה פשוט. מודל עסקי שקל לי לדבר עליו, שקל לי להבין איך החברה תרוויח, מאיזה כיוונים, איך, איך העסק הזה מתנהל בכלל, במי הם תלויים, מי הלקוח קצה, הכל מאוד מאוד פשוט. בנוסף, זה גם פלטפורמה שאני לא זוכר מתי אני באופן אישי השתמשתי בה, כי אני אף פעם לא משתמש בשירותים האלה, בשביל זה אני נשוי, חברים, אז כשאנחנו טסים או משהו כזה, אשתי עושה הכל, אני בחול מנתק את המוח, הולך אחריה, עד שאני קורא איפה אני נמצא, איזה שער, היא כבר אומרת לי בואו הולכים לשם, אז אני לא מתעסק לא עם דברים האלה, מנתק את המוח לגמרי כמו ילד בן שלוש בחול, אבל אה, אני לא בטוח שאנחנו בתור משפחה משתמשים בזה הרבה ב-Airbnb, אבל אני כן מכיר את זה ממשפחה מורחבת יותר, מחברים, זאת אומרת זה עסק שאני מניח שאיפה שלא תשאלו, איפה שלא תדברו, באיזה פורום שלא תהיו, שמעו על המותג הזה, זאת אומרת זו חברה מאוד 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 גדולה. אם אנחנו מסתכלים על הביצועים שלה, אז Airbnb לא מונפקים הרבה זמן, הם בסך הכל נכנסו לשוק סוף 2020, בוא נגיד תחילת 2021, ואפילו מי שהשקיע מאז, זה כבר בערך ארבע שנים אחורה, משהו כזה, כמעט ארבע שנים, שלוש וחצי שנים, אז הוא מופסד ב-17%, אחוז. זו תופעה שקורית הרבה מאוד פעמים, בעצם המנייה ממחיר ההנפקה שלה לא מתקדמת יותר מדי, זה פחות רלוונטי לניתוח שלנו, כי אנחנו מתרכזים במה אנחנו קונים. איפה זה יכול להיות בעתיד וכמה אנחנו משלמים עליו היום. כלומר, ביצועי העבר הם איזושהי אינדיקציה, במיוחד במניה שהיא לא ממש ותיקה, זה לא הכי חשוב בעולם, בסדר? בדרך כלל עדיף, כן, אם אנחנו מסתכלים על גרף המניה על פני הרבה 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 שנים, עדיף שזה יהיה במגמת עלייה. יש מאחורי זה את הסיבות שלו, אבל... בוא נגיד פה זה פחות קריטי לי. אם אנחנו מסתכלים מה קורה ב-Airbnb מתחילת השנה, המניה מאבדת כמעט 15%, כשהסלוף המשמעותי מגיע בשבוע שעבר בעיקר, הם דיווחו על תוצאות שאכזבו את וול סטריט, ואנחנו בעצם מקבלים ירידה מסיבית במחיר המניה. כלומר, תחשבו שרק עד לפני חודש היינו יכולים לקנות אותה ב-150 דולר, פחות או יותר, שם התנדנדה. היום אנחנו ב-115 דולר, כלומר במחיר שהוא כ-20%. זול יותר. כן, אנחנו לא מסתכלים גם על זה באופן אוטומטי, זה שהם נפלו ב-20% לא אומר שהם לא יכולים להמשיך ליפול, פשוט כשאני אראה לכם עכשיו את התמונה המלאה, אני מאמין שאתם בסך הכל אה, תאהבו את מה שאתם רואים. לפני שאנחנו נתחיל עם הניתוח של Airbnb בצורה טיפה יותר מעמיקה, אני מאוד גאה על שיתוף פעולה חדש שיש לערוץ. זה באמת פעם ראשונה שחברה גדולה רצינית יצרה איתי קשר ובאמת יצא פה שיתוף פעולה חדש לגמרי, אה, שאולי, אה, שאולי עליו אני אוכל להרחיב בהמשך. אבל בגדול, כרגע הערוץ נותן במה לחברת IBI, שזה בית השקעות גדול ומוכר בישראל. חלק מהלקוחות שלי גם מגיעים עם חשבון ב-IBI. כשאתם מצטרפים דרך השם שלי, אתם מקבלים הרבה מאוד הטבות, כמו 250 שקלים בפתיחת החשבון. התנסיתי במערכת המסחר שלהם, נפגשתי איתם כמה פעמים עם הצוות שלהם, יש להם שירות מצוין, עמלות נוחות, והכי חשוב, זה כל החבר'ה שנכנסים עכשיו, זה לא ללכת, לא לבנקים, כי בבנק זה פשוט יקר בצורה משמעותית ובוא נגיד בעשר שנים האחרונות אין טעם ללכת לבנקים זה פשוט בערך פי ארבע יותר יקר ולא ללכת לכל מיני אנחנו לא נזכיר שמות אבל כל מיני פלטפורמות מפוקפקות יותר שמציעות לכם להתחיל לסחור מסכומים מאוד מאוד קטנים במינופים מאוד גדולים ואתם לא, לא נזכיר שמות, אבל יש כמה חבר'ה כאלה. בקיצור, יש פה הרבה מאוד הטבות, אנחנו נפרט עליהן עוד גם בסרטונים הבאים, אבל אחד הדברים המעניינים שבאים לכם כלולים עם ה-EBI, זה למעשה מערכת טיפ רנקס, שהיא אה, נותנת המלצות של אנליסטים, כתבות, סקירות, דברים כאלה, מערכת מאוד מאוד אה, פופולרית, אז זה כבר כלול לכם במחיר. אה, ועוד הרבה מאוד הטבות שמופיעות לכם פה, יש לכם את הלינק להרשמה למטה, אם אתם מחפשים לפתוח חשבון, אם אתם מחפשים לעבור מהבנק. אז אני מאוד מאוד ממליץ, ויש לכם גם איש קשר שאיתו אתם יכולים לדבר ישירות, גם בפרטים שלו נמצאים למטה בתיאור הסרטון. אז תודה רבה ל-IBI על שיתוף הפעולה, ואנחנו ממשיכים. אז Airbnb, אם אנחנו מנסים רגע להבין את העסק שלהם, אני מניח שאתם מכירים, אני מניח שנתקלתם, אבל בגדול מדובר בפלטפורמה, זאת אומרת, Airbnb עצמה לא צריכה הוצאות תחזוקה יותר מדי... גבוהות, הם לא רוכשים בדרך כלל את הנדל"ן, זה לא שטח שלהם, אלא הם בעצם סוג של מגשר בין מי שיש לו דירה, לבין מי שמחפש להתארח בדרך כלל לטווחים מאוד מאוד קצרים. Airbnb עובדים אה, בכמעט בכל העולם, יש להם שווקים יותר מרכזיים שעליהם אנחנו נפרט בהמשך, אבל הם פועלים ב-220 מדינות שונות. ובעצם אם אתם מחפשים עכשיו לטוס ללונדון, לברלין, לניו יורק, אתם יכולים לחפש את האופציה היותר... מסורתית והמקובלת של מלון, אבל יש בדירה את היתרונות שלה, אם זה מיקום, אם זה מחיר, אם זה פונקציות כאלה ואחרות, וזה נהיה יותר ויותר פופולרי עם השנים. אפשר גם לראות את זה בפשטות בדוחות הכספיים, אתם יכולים לפתוח, לראות כמה מחזור גלגלה Airbnb. לפני כמה שנים, כשהיא רק הונפקה או אפילו לפני וכמה היום, אתם רואים באופן חד משמעי שבעצם יש כל הזמן גדילה במכירות, אז זה מראה לנו שהטרנד מתעצם. ו-Airbnb היא בפער החברה הגדולה ביותר כשמתעסקים בדירות. אם אנחנו הולכים למלונות, שם יש יריבות בין בוקינג, שהיא שולטת ברוב השוק, לבין אקספידיה ועוד כמה שחקניות קטנות ופחות משמעותיות. כשמדברים על דירות, Airbnb היא המקום הראשון ללכת אליו וככה היא בעצם נהנית מאיזשהו חפיר שנקרא... נטוורק אפקט, כלומר היא יוצרת איזשהו אפקט רשת כזה, שברגע שאני מחפש דירה אני הולך ל-Airbnb בתור תייר, ואם יש לי דירה פנויה להשקעה, ואני רוצה ללכת על הכיוון היותר מסוכן, אבל גם היותר רווחי, של להשכיר לתיירים ולהתעסק עם הניהול וכל הדברים השוטפים, שזה לא כל כך פשוט דרך אגב, יש בזה גם כל מיני חסרונות, אבל בסופו של דבר זה אמור להיות רווחי, אז הכי הגיוני עבורי זה לרשום את הדירה שלי ב-Airbnb. כמות ה... איך נקרא לזה, המארחים, הולכת וגדלה, וכיום אנחנו על כ-8 מיליון דירות ברחבי העולם שרשומות ב-Airbnb. בהמשך אנחנו ניתן על זה עוד כמה פרטים, אבל בגדול היתרון פה, שיש פה מאגר לקוחות מאוד גדול, מותג מוביל בתחום הזה, בעצם שליטה כמעט דומיננטית בתחום הדירות. נכון שבטח גם אקספידיה וגם בוקינג ינסו להילחם בהם, אולי אחרי זה עם הכלים של הבינה המלאכותית, אולי גם גוגל ינסו להיכנס לתחום הזה, אבל כרגע Airbnb מובילה שם. אז זה... בסך הכל אינדיקציה טובה. Uh, בואו נסתכל פה על כמה נתונים uh, מהירים, רק שנייה, נפתח את זה להצגה. Uh, ויש לנו פה נתונים בעצם מהרבעון האחרון ש שאיירביאנבי דיווחה. אז קודם כל מבחינת הכנסות, החברה רשמה הכנסות בגובה של 2.75 מיליארד, ברבעון האחרון שזה מהווה 11 עלייה, לעומת... מה שראינו בשנה הקודמת. מבחינת רווח נקי, שאני לא בטוח שזה דווקא הפרמטר הכי משמעותי כשבוחנים את החברה הזאת, כי הוא די מתנדנת שם ולא הכי יציב, אבל הם רושמים רווח נקי של כ-20 אחוזים. זו השורה השנייה למעשה, 555 מיליאר, מיליון דולר. מבחינת איבידה, שזה איזשהו פרמטר שבוחן את הרווח התפעולי של החברה, אנחנו רואים שהחברה מגלגלת כמעט 900 מיליון דולר איבידה מתואם, שזה 33%. אחוזים, אולי הנתון הכי משמעותי כשבוחנים את Airbnb זה דווקא אה, הפרי free cash התזרים מזומנים חופשי, הוא מייצג בצורה יותר טובה ויותר עקבית. את הרווחיות של החברה. תזרים מזומנים חופשי יש משקיעים שיטענו שאולי זה הפרמטר החשוב ביותר בתוך הדוחות הכספיים. זה פשוט מראה כמה באמת מזומן, אחרי כל ההתאמות, אחרי כל השינויים, כמה באמת מזומן העסק הזה יודע לייצר. אנחנו רואים פה כמה זוויות להסתכל על זה. קודם כל, רק ברבעון האחרון, Airbnb מכניסה מיליארד דולר בתזרים מזומנים חופשי. זה בעצם כסף שאיתו יכולה לעשות מה שהיא רוצה, אם זה לצמצם את כמות המניות, אם זה לשמור ליום שחור, אם זה לצמצם חובות, אם זה ל לחלק דיבידנד אה, בעתיד, ואם אנחנו מסתכלים על תקופה יותר ארוכה, אז אנחנו בוחנים את זה בעצם לפי TTM, TTM זה 12 החודשים האחרונים, ואנחנו רואים שאם אנחנו סוכמים עוד שלושה רבעונים אחרונים, זה לא קלנדרי ממש, אבל אתם מבינים, זה בעצם עוד שלושה רבעונים האחרונים שדווחו, זה היה TTM, אז החברה בעצם מגלגלת 4.3 מיליארד דולר בפרי קש פלואו, שזה באחוזים. מתנדנד בין 38 ל-41 אחוז, זה די מטורף, תחשבו על כל 100 דולר שנכנס ל-Airbnb, בערך בואו נגיד 40 אחוז, וזה די עקבי, נשאר כתזרים מזומנים חופשי, זה נתון uh, שהוא מאוד מאוד טוב. Uh, עוד נתון חשוב, אז אנחנו בעצם רוצים לראות את ה-GBV. שזה בעצם גרוס בוקינג ווליו, זה כמה כסף מתגלגל לו בתוך Airbnb. ככל שיותר כסף יתגלגל, כלומר ככל שיותר אנשים יעדיפו את Airbnb ויזמינו ספציפית משם, הם יוכלו לקחת Take Rate, או שיותר גבוה, או לשמור עליו פחות או יותר כפי שזה קיים, אתם גם יכולים לחשב אותו בערך פחות או יותר בראש. אז ברבעון האחרון אנחנו רואים שיש איזושהי קורולציה בין הצמיחה ב-GBV לבין הצמיחה בהכנסות, זה גם מאוד מאוד הגיוני. ככל שיותר מזמינים, הם יכולים לקחת את הנתח היחסי שלהם, כי יש איזושהי חלוקה בין Airbnb לבין בעל הדירה, זה בעצם המודל. ואנחנו רואים שהם מגלגלים בערך 21.2 מיליארד דולר ברבעון. יש לנו פה עוד נתונים חשובים שהגיעו במצגת האחרונה, דרך אגב Airbnb למי שאוהב לחקור חברות הם נותנים מצגת ומכתב משקיעים מאוד מאוד מושקע, אתם יכולים לקחת את זה, לתרגם, להשתמש בכל המנועי בינה מלאכותית שיש היום, אם זה C-GPT או Gemini, כדי להוציא את התובנות. אני הבאתי לכם מה שנראה לי חשוב, אבל שם זה מסודר, נורא נורא נוח, אז מי שמתאמן על מחקר חברות, אני חושב שזה יכול מאוד מאוד להתאים לו. אז אנחנו רואים עלייה בהכנסות של Airbnb באירועים חשובים, כלומר באירועים חשובים התיירים בוחרים ב-Airbnb, אז ב ליולי, שזה יום העצמאות האמריקאי, הם ראו עלייה משמעותית במכירות. Uh, גם uh, אירועים כמו היורו שהיה עד לא מזמן, אנחנו כבר מתכוננים כמובן לעונה החדשה שמתחילה טכנית בעוד שבוע לפחות באנגליה, אבל זה לא קשור, אז היורו גם כן היה מאוד היטיב uh, עם הנדלן הגרמני נקרא לזה ככה זה שרשום ב-RB&B, uh, וגם באולימפיאדת פריז הם נתנו שירות ללמעלה מ-400 אלף uh, אנשים שבאו לצפות באירועים, ככה ש... אנחנו רואים פה מגמה מאוד מאוד טובה. לגבי ה-free cash flow, יש לנו פה מגמה שהולכת לפי הרבעונים האחרונים, אנחנו רואים פה השוואה כל הזמן לרבעון השני של שנה מסוימת, אנחנו רואים פה גידול שזה מאוד מאוד יפה, ואת השוליים, אתם רואים, זה נע בין 38 ל-36, עכשיו ברבעון האחרון זה חזר ל-38%, ועל בסיס שנתי זה בעצם שוב אותו TPM. נכון ל-Q2 של כל שנה, אנחנו רואים זה 39 אחוז, 43, 41 אחוז, זה רווחיות מאוד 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 גבוהה, היא גם תעזור לנו בהמשך לקבל תובנות לגבי המחיר של החברה. לגבי כמות המניות, בגלל שהחברה מייצרת תזרים מזומנים, אז היא בעצם מפעילה תוכניות לרכישה חוזרת של מניות, ואנחנו רואים שבעצם כמות המניות של החברה הולכת ומצטמצמת. היא גם מחלקת הרבה מאוד מניות לעובדים, אז זה ככה, בסופו של דבר היא יותר מצמצמת מאשר מחלקת, אז אנחנו רואים קיטון בכמות המניות, אבל אולי בהמשך יהיה אפשר אפילו לעשות את זה בצורה יעילה יותר, אבל בסך הכל זו אינדיקציה טובה, שאמורה להיות ידידותית עבור בעלי המניות. ואם אנחנו מנסים להבין מה גרם בעצם לירידה של Airbnb הדרמטית שראינו בשבוע שעבר, זה למעשה בעיקר צפי טיפה יותר חלש ממה שוול סטריט ציפו לגבי הרבעון הקרוב. אם אני לא טועה, הם לא סיפקו תחזית ארוכת טווח, אלא רק מה שצפו להיות ב-Q3. אנחנו רואים את הסיטואציה הזאת הרבה מאוד פעמים שמניה מקבלת איזה שהן חדשות רעות, מוכרים. המניה נופלת באפילו 20 אחוז, 15 אחוז, במספרים די אלימים, ובגלל שבאמת מדובר בחברה טובה, לא מדובר באיזשהו אסון או איזשהו שינוי אה, מבני בארגון, או איזה שהם טרנדים שהולכים להתחלף, או אנשים מפסיקים להיות בדירות, או לא יודע, משהו כזה, אנחנו רואים מהר מאוד שהמניה חוזרת לעצמה, ראינו את זה רק השנה, אפילו אם אתם זוכרים לפני רבעון בנטפליקס, שהמניה נפלה באיזה עשרה אחוזים אחרי הדיווח. והם חזרו לעצמם פחות או יותר חודש לאחר מכן, הם כבר היו שוב בשיא כל הזמנים, כלומר, לא באמת קרה משהו יותר מדי משמעותי. ואני חושב שפה זה סיפור דומה, אנחנו מחפשים שוב חברות שהפרמטרים שלהם עולים, בזמן שהשוק מתמקד בבעיות קצרות טווח שהן לא באמת מהותיות לתחזית הארוכת טווח שלנו. ופה אני חושב שזה יכול להיות המצב. אם אנחנו מסתכלים על המאזן, אנחנו רוצים מאזן חזק, לא מאזן כזה שיכול לגרום לחברה להגיע להליכי פשיטת רגל או להיות תקועה הרבה מאוד שנים ורק אה, לצמצם חובות. והמאזן של Airbnb מקבל ציון מאוד מאוד גבוה, כשיש להם 6.8 מיליארד דולר במזומן, עוד 3 מיליארד דולר בהשקעות קצרות טווח. כל ההתחייבויות שלהם בטווח הקצר עומדות על 10 מיליארד, אבל זה גם לא באמת התחייבויות כאילו... איך נקרא לזה רעות, זה או כספים שכבר שולמו מראש עבור אה, טיולים שהוזמנו בטווח ה... בעתיד הנראה לעין, כלומר בשנה הקרובה, אז הם פשוט עוד לא יכולים להכיר בסכומים האלה כהכנסה, כי הם עוד לא סיפקו את הטיול וטכנית אפשר לבטל, או כספים שהם פשוט חייבים לכספים שעוד לא נגבו. על ידי בעלי הדירות, אז זה, זה פחות או יותר, גם אם אנחנו מסתכלים על החוב ארוך טווח, הוא עומד על שתי מיליארד, רק במזומן יש להם בערך פי שלוש וחצי יותר ממה שיש להם. זאת אומרת, זה מאזן שמקבל ציון מאוד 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 גבוה, מאוד יפה. ואם אנחנו מסתכלים על עוד נקודות מפתח לגבי העסק, אז החברה מובילה בשהיות לזמן קצר, עם כשמונה מיליון מארחים בעולם. ככל שיותר תיירים יבחרו בדירה על פני מלון, החברה תתחזק, הם בעצם הראשונים שזה יתגלגל אליהם. דרך החברה מתגלגלים כ-80 מיליארד דולר בשנה, מתוכם כ-11 מיליארד דולר היא רושמת כהכנסה. יש לחברה כוח שיווקי חזק, מותג גדול בתחום, חלק גדול מהתנועה הוא אורגני, כלומר מי שמחפש דירה ישר הולך ל-Airbnb, זה, זה יתרון מאוד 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 גדול. פוטנציאל... מבחינת שירותים נוספים שהם יכולים להיכנס אליהם, אז הם יכולים להיכנס גם לנישות אחרות, כלומר לא רק לדירות, אלא גם לטיולים מודרכים ולחוויות, שזה משהו שאם שמעתם כבר סיכרתי את זה לפני כמה חודשים עם ה-Airbnb אייקונס, כלומר הם בונים כל מיני מתחמים, שדרך אגב הכל סולד אאוט, שהם כאילו מדמים איזושהי חוויה או שכאילו איזשהו אייקון שאנחנו מכירים מסרט, מסדרה, מאזור תיירותי כזה או אחר, אתם יכולים לראות את זה בעמוד הבית שלהם בצורה מאוד מאוד פשוטה. שימו לב שהיחס בין מלונות לבין דירות הוא עדיין פי תשע לטובת המלונות. כלומר, כשאנשים מזמינים, בואו נגיד פי תשע יזמינו מלון מאשר דירה. זה בעצם מראה שיש פה עוד הרבה מאוד מאוד לאן לגדול. המדינות המובילות מבחינת הכנסות, המדינות החשובות ביותר שיש היום הן ארה״ב, ששם אנחנו גם רואים איזושהי האטה דרך אגב ברבעון האחרון וזה קצת מלחיץ את השוק. קנדה, צרפת, בריטניה ואוסטרליה, זה השווקים המשמעותיים. תחשבו שיש עוד מדינות מאוד חזקות, יפן, גרמניה, הולנד, דרום אמריקה, עוד אזורים שבהם Airbnb יכולה להמשיך להתפתח. זאת אומרת, אני חשבתי שהם בשלב הרבה הרבה יותר בוגר ממה שהם באמת, ועכשיו כאילו המידע שנחשפתי אליו לאחרונה, שנכנסתי לזה טיפה יותר לעומק, מראה לי שאולי טיפה זלזלתי בהם יותר מדי ואולי היה לי פה מזל שגם זלזלתי בהם וגם קיבלתי עכשיו את המחיר במקרה בצורה יותר נמוכה. ואם יש משהו שאני מאוד אוהב, החברה עדיין מובלת גם על ידי מנכ״ל צעיר, אבל הוא גם המייסד של החברה, שזו נקודה מאוד מאוד טובה. מבחינת שערוך, אנחנו יכולים לראות שקודם כל הרעיון ל-Airbnb הוא גם קשור לאקטואליה ולמעורבות שלי בשוק, אבל גם יש את אתר ברונס, שאני ממליץ לכם לעשות לשם מנוי. זה עולה לא יותר מדי כסף, באמת גרושים ביחס לערך שאתם מקבלים, ו-Airbnb עלתה ב פיקס, כלומר, כל שבוע פחות או יותר מגיעה איזושהי מניה שמקבלת סיקור מאוד מאוד רחב. בין אם זה פיננסי, עסקי, שיערוך וכל הנושאים האלה. אנחנו רואים ש-Airbnb עושים השוואה בינה לבין חברות אחרות. יש לנו פה את Booking ו-XPedia שזה מאוד טריוויאלי. וגם את רשת בתי המלון אליוט ו... סליחה, לא אליוט אלא אילטון ומריות, כן? אליוט ומריות זה... אילטון ומריות זה אליוט. קיצר, לא משנה. אנחנו רואים שמבחינת מכפיל רווח עתידי, שזה אולי הפרמטר המעניין פה, הם נסחרים על 22.6. שזה איפשהו באמצע מבין החברות שמשווים אותה אליהם. בכלל, כשאני מסתכל על התמונה בצורה רוחבית, נראה שאם אתם משקיעים בתיירות, יש בזה שכל, והתמחור כרגע הוא מאוד נוח, נגיד אקספידיה זה איזושהי חברה שהיא פחות פופולרית מבוקינג, היא יותר קטנה, כביכול יותר חלשה, אבל התמחור של המכפיל רווח ה-TD8 הוא גם כן נורא נורא מעניין. כל החברות פה הן חברות די טובות ששווה להכיר, בוקינג זו גם מניה שאני אוהב, מה שאני פחות אוהב בה זה שהיא נסחרת על 3,400, 3,400 דולר למניה, זה לא בהכרח אומר שזה יקר, אבל היא מאוד מאוד לא נוחה למסחר בחשבונות כמו שיש לרובנו, אבל גם כן חברה מצוינת עם יתרון תחרותי מאוד יציב, אז נראה פה שהתמחור של Airbnb הוא מאוד מעניין, אבל לקחתי את זה כמה שלבים קדימה, ואנחנו יכולים לראות את זה פה בצורה... קצת יותר מעניינת, אני בחרתי הפעם במקום ללכת על ה-EPS, שזה המטריקה היותר פופולרי, ללכת על ה-free cashflow per share, כי נראה שזה מייצג טוב יותר את החברה, ולפי מה שהצלחתי למצוא באינטרנט, נכון לשנה האחרונה, התזרים מזומנים חופשי של החברה, פר מניה, עומד על 6.7 דולר. עכשיו יכול להיות שזה לא הכי מעודכן, כי הדוח האחרון יצא ממש לפני כמה ימים, אז יכול להיות שאפשר לעשות לזה עוד איזושהי התאמה קטנה, אבל זה לא יצא מהותי יותר מדי, אז אנחנו יודעים שזה... זה פחות או יותר התזרים מזומנים פר מניה, ואז מה שאני עושה, אני בעצם בונה איזשהו מודל מאוד מאוד, נגיד את זה ככה, נוח ליוטיוב, לפי דעתי מי שמתעכב על זה שנייה, עושה סטופ על המסך, מבין מה אני רוצה מהחיים שלו, אני כרגע נמצא במקום הזה. אז מה שהטבלה הראשונה בעצם מנסה לעשות, היא לתת איזשהו קצב צמיחה ריאלי בחמש שנים האחרונות לאותו אה, מטריק, שזה התזרים מזומנים פר מניה. והתרחיש הגרוע שהוא יצמח ב-8%, התרחיש הטוב שהוא יצמח ב-15% בשנה. האמת כנראה נמצאת איפשהו באמצע, מאוד מאוד קשה לדעת את העתיד במדויק, אבל זה בעצם ההערכה הראשונה. ההערכה השנייה היא בעצם איזה מכפיל סופי המניה תקבל, ואנחנו יודעים שהתחום שלה ספציפית נסחר בבין 18 לבין 30, כש-18 זה בוא נגיד כשהשוק ממש פסימי לגבי התחום, והצמיחה שם מתחילה להאט בצורה דרמטית, אז זה הכי גרוע, ו-30 זה כשהשוק... באיזושהי אופוריה מסוימת, כלומר מעל 30 לא הייתי מעריך שבלון גרן השוק ישלם על רווחים של חברה כזאת מעל 30, כי שוב, הם עדיין, כאילו הם לא חברה מאוד מאוד קטנה, ואין פה איזשהו מנוע צמיחה מרגש במיוחד, לפחות לפי המידע שיש בידיי כרגע, יכול להיות שמשהו ישתנה ואנחנו נעדכן, אבל... יש פה תמונה מאוד מאוד מעניינת, בטבלה השנייה אנחנו בעצם יכולים לראות ביחס למחיר שאני קונה היום, שזה 115 דולר, אז מה תהיה התשואה שלי בכל, בכל תרחיש? יש פה באמת תמונה מאוד מעניינת, אפילו בתרחיש הגרוע ביותר, שהחברה תצמח רק ב-8%, והמכפיל שלה בסוף יהיה 18, זה בעצם, בתרחיש הגרוע ביותר, לפי מה שאני מקבל פה בשילוב שתי התחזיות האלה, אני עדיין ב-9% בשנה, זאת אומרת, המניה תגיע לאזור ה-177 דולר, אם אני קונה במאה וחמש עשרה, בחמש שנים הקרובות זה יוצא לי כ-9 אחוזים בשנה, שזה כבר תשואה מאוד מאוד יפה. אבל אם אני משתפר טיפה, זאת אומרת החברה צומחת כמה אחוזים יותר, והמכפיל שהיא מקבלת הוא נדיב טיפה יותר, אני כבר בתשואה דו ספרתית, כשאם אנחנו הולכים לתחזיות היותר טובות, אני כבר אה, במניה שיכולה להחזיר לי משהו מאוד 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 יפה. ובגלל שיש לה יתרון, ובגלל שיש לה מאזן לא בעייתי, והיא מובלת על ידי בן אדם שייסד אותה, אני נוטה לחשוב שהיא דווקא יכולה להפתיע אותנו לטובה. ויש לנו פה בעצם את השילוב האידיאלי, גם חברה טובה, וגם נקודת פתיחה לא רעה בכלל מבחינת המחיר. כמובן שזה לא אומר שהיא לא יכולה ליפול עוד יותר או משהו כזה, אבל במידה וכן... תמיד אפשר יהיה שוב לעבור על הנתונים, לא לקנות באופן אוטומטי כמובן, אני גם לא מדבר על זה שהיא תיפול עוד 3-4-5 אחוזים, אלא משהו הרבה יותר קיצוני, עוד 5-10, עוד 20, עוד 30 אחוז היא תיפול, אפשר שוב להסתכל על התמונת מצב, ובהנחה שעולם התיירות לא נחרב, וציר הרשע לא השמיד את העולם המערבי, יכול להיות שבעצם נוצרת פה הזדמנות אפילו טובה יותר. ניסיתי להעריך את החברה גם לפי היוון תזרים מזומנים, לקחתי את ה-4300 4 אה, בפרי קשפלו שהם עשו בשנה האחרונה, נתתי איזשהו קצב גדילה שלפי דעתי הוא די סביר גם ביחס להערכות האנליסטים העתידיות, 10 אחוזים, מכפיל יציאה, כלומר אק, exit multiple של גם פי 20 שלפי דעתי זה די ריאלי, הוספתי את המזומן, הורדתי את החוב, שוב יש פה איזשהו תהליך שמורכב ללמד אותו ככה בשתי שניות, אבל מי שמבין מבין, בגדול אנחנו מקבלים פה מצב שהחברה אמורה להיות שווה היום כ-116 מיליארד דולר, שוב, לפי הערכות יחסית שמרניות. אם אנחנו מחלקים בכמות המניות העכשווית, אנחנו מקבלים שהמחיר ההוגן הוא איפשהו באזור ה-180 דולר למניה, כשאנחנו בשוק ב-115. כלומר, גם אם אני טועה בהערכות שלי, נוצר לי פה מקדם ביטחון משמעותי מאוד. וזה בעצם משהו שאני נורא נורא אוהב לראות. אז קיבלנו פה סקירה על חברה שהיא בסך הכל בנקודה מעניינת, סביר להניח שאני אפתח בפוזיציה בשבוע הקרוב. על חשבון מה היא תגיע, אני עוד לא יודע להגיד לכם, אבל ברגע שזה יקרה, אני ככל הנראה אעדכן. אתם מוזמנים גם לעקוב אחריי בעמוד האינסטגרם, ששם יותר קל לי לשתף אתכם בדברים האלה. כמובן שאם בא לכם ללמוד איך עושים את כל התהליך הזה בעצמכם, סטפ ביי סטפ אתם מוזמנים לפנות אליי. כל לגבי הקורס שלי, לגבי תוכנית הליווי, נמצאים למטה בתיאור. תודה רבה שצפיתם, אני ממש מקווה שנהנתם. אל תשכחו לתת לייק במידה וקיבלתם ערך בסרטון הזה, ואנחנו ניפגש ממש ממש בקרוב, יש לנו הרבה מאוד תכנים מתוכננים. אוהב אתכם המון, להתראות.